להזכיר לכם מה דיברנו אתמול, ואז גם דיברנו מה אנחנו מתכוונים לעשות היום, תקווה שנעשה את זה כמו שצריך. אז תזכורת. טור טיילור של F סביב A. אם F גזירה קורה בסביבת הנקודה A אינסוף פעמים, וגם כתנאי אנחנו צריכים שהיא תהיה שווה לטור חזקות, אז אפשר לומר ש-F שווה לסכום K רץ מ-0 עד N, הנגזרת ה-N בנקודה A, K עשיתי, לא מה? N רץ מ-0 עד אינסוף. N רץ מ-0 עד אינסוף, הנגזרת ה-Nית, X פחות A בחזקת N. כך אני יכול לרשום בעצם את F שלנו כמורכבת משתי חכות, חכה אחת זה ה-PK והחכה השנייה זה ה-RK. PK זה הסכום מ-N עד איזשהו K, זה כמובן אותו דבר, FNA חלקי N עצרת כפול X פחות N בחזקת N, ו-R באופן די דומה זה מה שנשאר. מי K ועוד אחד? כן, יש בלשים. תגיד, הרפרנס שעשית בלינארית זה היה ל-CJ? מה, CJ? כן. זה ככה גם בסמסטר קודם, לא? לפי אנחנו קוראים הפולינום, ואנחנו קוראים משהו השארית או השגיאה כשהיא בערך מוחלט, אז PK תואר אינון טיילור מסדר K, RK היא השארית, כך ה-F שלנו ניתנת לקירוב באמצעות ה-P. אמרנו שהקירוב תלוי בעצם שני דברים, שה-F ו-A נתונים תלוי ב-K, ככל שיש יותר איברים בפולינום, ככל ש-K גדול יותר מן הסתם הקירוב טוב יותר, וגם כתלות ב-X. ראינו את זה, שברנו אתמול, E בחזקת לעומת הפולינום שלו מסדר 5, מסדר 10, אז א' ראינו באמת שכש-K גדל, הקירוב הפך טוב יותר, ב' ראינו ש... מאוד תלוי ב-X, אם אני אמציא ב-X שקרוב לנקודה A, הקירוב בו יהיה יותר יותר טוב מאשר ב-X של החוק ממנו. אבל ה-F ו-A כמובן גם נתונות וגם משפיעות על השארית. אנחנו כמו שאמרנו רוצים להעריך את השגיאה, זה השארית בערך מוחלט, בעצם למצוא עליה חסם. מה שאמרנו והדגמנו אתמול זה שכשמדובר בטור מתחלף, כזה שהאיבר הכללי שלו מונוטוני יורד לאפס ויש שם מינוס אחד בחזקת שהופך פלוס מינוס פלוס מינוס, יחסית קל להעריך את השגיאה, יש חסם פשוט עליה, זה האיבר שבו היא מתחילה. אנחנו בסוף השיעור אתמול, הכפרצח, ניסחנו את המשפט של לגרנג' על איך נראה את השארית. זה המשפט של לגרנג' על השארית בטור טיילור. סיימנו אתמול בלנסח אותו, כלומר אם בא לכם זה עדיין חלק מהתספורת. אני לא יודעת אם זה תספורת, אני לא עושה את כל התהי וזה, אני שומע את התכלס. קיימת איזושהי נקודה C בין X לבין A, לכל X יש את ה-C שלו, C משלה או C משלו, כך שהשארית שווה לנגזרת על K ועוד אחד בנקודה C, K
חלקי K ועוד 1 עצרת, כפול X פחות A, בחזקת K ועוד 1, אמרנו זה בעצם מאוד דומה לאיבר הבא בטור טיילור, אבל א', יש כאן את ה-C הזו במקום ה-A, והמשפט שלנו מזכיר משפטי כמו שאמרנו אתמול, כמו הלך הביניים, כמו הערך הממוצע של הגרנג', כמו הלך הממוצע של קושי, כמו משפט פרמה, משפט רול, שאומרים קיימת C, כך ש... ולא מדברים על מי זו ה-C הזו, זה א', ב', בואו ניסח במשפט זה ביתר דיוק, אמרתי שתכלס אפשר לנסח אותו גם כשהפונקציה גזירה K ועוד אחד פעמים וזהו, כלומר, הפולינום, אף על פי שאין טור ששווה לפונקציה, הפולינום עדיין יכול לקרב אותה במובן מסוים, ומה שנשאר השארית עדיין נראה כך. אנחנו מתייחסים על זה באמת, מה שאנחנו רוצים לעשות בפונקציה, מתוך הזווית של טיילור, תחת ההנחה שיש טור עם אינסוף מגזרות והוא שווה לפונקציה. מה זה? לא. כמו המשפטים המקבילים לקורס הקודם, בדרך כלל לא רוצים אותם. בדרך כלל זה גם לא אפשרי, גם אם רוצים. מה שאנחנו רוצים לעשות על השארית נותר אותה משימה מתמוה. אנחנו רוצים להעריך אותה. ואפשר לשאול את זה פה משני הכיוונים. הנה K והנה X, או הנה טווח של X, כן. הכי הוא קבוע כאילו? קיבלת את K? כן. החלטת מה הוא כן? כן, כן, ואז גם לכל X, כאילו, יש את ה-C שלו. כל K וכל X, ה-C שלו. צריך לומר, פה ניסחנו את שני הסוגים של השאלות, שני הסוגים של המטבע הזה. מצד אחד, הנה K והנה X, או טווח של X, N של X. בואו, ניצור חסר על השארית, לא מיליון. ברור, כפורסם אותה, לא משהו יותר ריאלי. מצד שני, אפשר לשאול, הנה טווח של X, הנה חסם שאותו אני רוצה שהשארית לא תעבור, בואו תמצאו בבקשה K מתאים, שעבורו, לא משנה מה יקרה, השארית לא תעבור את החסם שביקשתי, על פי זה, כמו עשינו 10 במינוס 5 או משהו בסגנון. את אותן השאלות אפשר לשאול, כמו שגם הדגמנו על לייבניץ, הפור מתחלף, גם במקרה שבו אנחנו נאלצים להעריך את השגיאה באמצעות הדבר הזה, שיש פה לפעמים הרבה יותר רבותיות, זה הרבה יותר מגעיל, אבל אנחנו כבר נעשה דוגמה ותראו שזה לא כזה מורכב יותר כמו שזה נראה, כי אנחנו יודעים איפה הנקודה C נמצאת, לא יודעים מי היא, אבל יודעים שהיא נמצאת בין ה-X לבין ה-A. כל X עם ה-C שלו, אבל עדיין. אפשר לעשות גם עכשיו שתי דוגמאות, גם דוגמה אחת לצד אחד, גם דוגמה אחת לצד שני, כמו שתיארתם עכשיו, בואו נעשה דוגמה אחת ואז נראה איך אנחנו מגלגלים עם השעון וכמה באנו לעשות, בואו נעשה סתירות דוגמה. למשל, הם יצאו, או נעשה זה אחרת, באמצעות פולינום טיילור מסדר, איזה מספר קרובים? לא מזרח חלקי שתי קווים? לא, או שתיים או שלוש. שלוש. שלוש? מסדר שלוש. איפה? זה לפונקציה שורש X ועוד אחד סביב אפס, מה שגם נקרא פולינום מקלורן בפשטות, שיהיה גם רשמתי את זה ככה, ואז הוא פולינום טיילור מהסדר הזה של הפונקציות סביב A של אפס, מצאו קירוב אני רוצה זה מספר כמובן אני יכול אבל זה גדול קצת בואו נעשה קירוב לשורש 2 מצאו קירוב לשורש 2 והעריכו את השגיאה ושוב, פה אני מאמין שאנחנו נוותר על הורדת המסך ושימוש בכבלים גם איבדנו כמה דקות בקו השיעור וגם איפה ואם רוצים עכשיו, אני כן אעשה חישוב אופניים בוולפרם ואני אספר לכם מה במרכאות קריאות מכופלות כמו שדברנו אתמול השגיאה האמיתית לעומת ההערכה שזה, שימו לב, ממש מנוסח כתרגיל לא מבטיח שאני כזה תרגיל, כי בפועל הוא מאוד מאוד טכני, אבל תרגיל מאוד מאוד לגיטימי כן. זה אומר שהוא פעם ימצאו קירוב לשאול פעם? זה אומר למצוא את הפולינום כן? ולהבין איך אני משתמש בו כדי לקרב את הביטוי הספציפי הזה אם אני רוצה לקבל את שורש 2 בפונקציה, איזה x אני צריך להציב? אחד. בוא נמצא את הפולינום ונציב בו אחד. זה יהיה הקירוב שלי. אז... להריש את השגיאה וכאילו להריך חסם? כן. חסם, משהו, חסם יחסית, מה שנקרא בשפה המתמטית, הדוק. לא להגיד, שמע, השגיאה היא בטוח קטנה ממיליון. הגיוני. רוצים
יחסית, ככל הניתן חסם הדוק על הדגיעה, זה מה שמצופה מאיתנו. כמו שאמרת אתמול, להעריך את השגיאה ליצור חסם, חסם אותה מלמעלה, השגיאה זה השליט בעיות מוחלט. אז אם כן, שורש 2 זה f של 1. נציב x שווה 1 פה, ולכן הקירוב המבוקש הוא פי 3, כי ביקשו סדר 3 של 1. זה יהיה שווה בערך לפונקציה. זאת אומרת, יש פה שתי משימות, כן? למצוא את הפי 3 1 הזה, ואז גם להעריך את השגיאה. שורש של x ועוד 1 זו איננה פונקציה שאני מכיר את פולינום מקלורן שלה ועל פה. לא הנדסי, לא אחת פונקציאני, ולא E ולא סינוס. וגם עם קצת רצון וקצת יכולת, אי אפשר מהפונקציות האלו להגיע אליה, נדיד גזירה, אינטגרציה או כפל ב-X או הצבה של משהו אחר בקומיקס. אבל אני לא צריך את פולינום מקלורן שלה, אני לא צריך את, סליחה, את טור מקלורן שלה, ולא את טור טיילור סביב נקודה אחרת כמובן. אפשר לעשות למצוא את זה, אם גוזרים כמה נגזרות פה אפשר להתחיל להבין איך הגמולים קופצים החוצה מהנגזרת, כי זה בסוף של יום x ועוד 1 בחזקת חצי, אפשר להתחקות אחרי מה קורה בנגזרת, בהחלט שאפשר, אבל אין צורך, כי מה אנחנו רוצים? הפולינום עומד סדר 3. כלומר, עושים לנו למצוא רק את 3 הנגזרות הראשונות בנקודה, נציג בהן 1, כמובן בהתאם לאיך שנראה הפולינום שלנו. כן, אז סביב 0 פי 3x זה, נרשמים פה ראשות, כבר אפשר לומר לזה ככה, קודם כל נרשום k רץ מ-0 עד 3, הנגזרת ה-k, נושא n נכון? כי מאוד לא משנה, עד עכשיו עשינו שהאינדקס שרץ הוא n, אז נמשיך להיות ככה, הנגזרת ה-n ב-0, חלקי n נצרת, כפול x בחזקת n. יעני, יש פה את ה... ערך של הפונקציה ב-0, ואת הנגזרת ב-0 כפול x, ואת הנגזרת השנייה ב-0 כ-2 כפול x בריבוע, ואת הנגזרת השלישית ב-0 כ-6, יעני שלא נוצרת, x בחזקת 3. כל זה בהנחה כאילו שהיא דומה לטור מקלורן? מה זה? כל זה בהנחה ש-x דומה לטור מקלורן. לא, אפילו לא, אפילו לא. כאילו הוא אמור לי לקרם באמצעות הפולינום, כמו שגם היה כמו להגיד את אותו בעלפון, גם עכשיו בעל פה, המשפט מאפשר להתייחס אל פי כאל קירוב גם אם היא לא שווה לטור, הוא לא עובד. נראה שיש איזשהו חסם על היכולת לשפר את הקירוב אם היא לא שווה לטור באיזשהו שלב, אבל אפשר תמיד לחשוב על זה כאל קירוב. אחר כך נעריך את השגיאה, נראה בכל כמה הפער בין הערך שוב, לפחות האמיתי, לבין הערך שנציב פה. למה זה לא טור טייל? מה זה? למה זה לא טור טייל? זה פולינום, זה לא טור. טור הוא אינסופי. פולינום הוא רק חלק סופי ממנו. זה אותו, גם אם אני לא מכיר את הטור מראש, אני יכול לחשב. בזמן סופי. יש לי פה לחשב שלוש נגזרות, ולהציב בהן אפס. שוב אני אומר, פה ספציפית, כמו שעשינו בחמישי בזום, את הטור של E ואת הטור של סינוס, עם קצת רצון וקצת יכולת ומעט זמן, אפשר להתחקות על איך נראית נגזרת של הדבר הזה באופן כללי. אנחנו נרשום פה כבר 3, ואני מאמין שתוכלו לומר לי איך נראית הנגזרת רביעית, החמישית ולכן הלאה. בלי להשקיע יותר מדי. במקרה שלנו, אנחנו רוצים להציב אחד, אולי שנייה נרשום פה ראשות, וזה מה שאנחנו עושים, במקום x להציב אחד, נעיף את כל ה-x'ים בעצם, לא הרבה יותר מזה, אבל שיהיה, כאילו f0, ועוד f דג 0, ועוד חצי f דגיים ב-0, ועוד שישית f שלושה דגים. בואו נחשב את הנגזרות האלו, כן? נגזור הפונקציה אנחנו יודעים, להציב אפס כנ"ל, אז f של אפס זה שורש של אפס ועוד אחת ואחד. בסדר. f טאג של אפס, אני קודם כל ארשום את f טאג x, ברשותכם, כמו תמיד אני אומר, גזירה ואינטגרציה. אני לא גיבור על שורשים, אני חושב עליו כעל x ועוד 1 בחזקת חצי. יהיה, אנחנו יודעים. חצי קופץ החוצה על x שגוזרים, ומשאיר אותנו עם x ועוד 1 בחזקת מינוס חצי. עכשיו, אם יסלח לי, כשמציבים פה 1, 0, סליחה, מקבלים חצי. נכון? אתם רואים שאני לא מציב.
בואו נחשב כבר מלוח מימין. F תגיים, המינוס חצי קופץ החוצה, משאיר אותנו עם מינוס רבע ו-X ועוד 1 בחזקת מינוס 1 וחצי, תראו שאני גוזר נכון, ולכן לכשמציבים 0 מקבלים מינוס רבע, F שלושה תגיים, אחרונה חביבה, אבל שוב, כשאלת מחשבה זה לא מאתגר מיוחד, זה מעניין מצד שני, תחשוב על מה קורה כשגוזרים באופן כללי. המינוס 1.5 קופץ החוצה, נותן לנו 3 מיניות, x ועוד 1 בחזקת מינוס 2.5, ואז כשמציבים 0, מקבלים 3 מיניות. אז מה יקרה כשנגזור עוד ועוד ועוד? במונה יופיעו עוד ועוד מספרים איזוגים, הגזירה הבאה תוסיף 5, והגזירה אחריה 7, והגזירה אחריה 9, כמובן במונה במכפלה, ולמטה יש 2 בחזקת, כאילו, כי כל מה שגוזרים, השבר הזה קופץ. אני נותן 2 בחזקת, וזה גדול, למעלה יש את המכפלה של מספרים האיזוגיים על שני n ועוד 1, ולמטה את 2 בחזקת n ועוד 1 או משהו כזה. אפשר, כמו שעשינו את e ואת c בסביבות חמישי, להתחקות באופן מלא על איך נראית כאן הנגזרת מסדר n של הפונקציה, אבל אין צורך. אין צורך, כך P3 כשמציבים בו 1 נותן לנו בעצם F של 0 זה 1 ו-F תג של 0 חצי ועוד F תגיים של 0 זה מינוס רבע חלקי 2 ועוד F שלושה תגים זה 3 מיניות חלקי 6. מי שרוצה לספר לנו כמה זה יוצא מחשבון או שאני אעשה את זה שנייה ברול פעם וזה שאין לנו כאילו מספר אז נוכל להשש את מה שנעשה מתמטית על הערכת הגדיעה ובואו נחפש את זה 1.5, זה 1.5 זה נראה פחות שמינית ועוד בסך הכל 1.0, נכון? זה 1.4375 אוקיי, מה שלא יצאתי, 1.4375 מה שקלדתי הכל נכון? זה 3.2 לא, 3.2 זה 1.4, 1.4 ויש פה פער, 3.2 הוא אירצנה, אני פשוט אמרנו אתמול 3.2, E, פאי, כל הסכמים חמודים מאוד האלה אחלה מכל אותם באמת. אני זוכר אחד כדאי. יש להם אינסוף. תראו, זה יגע, זה נכון עם הספרה אחת. כלומר, או כך אם אתם רוצים, הקירוב המבוקש הוא, שורש 2 זה בערך, 1.4375. לא, בשביל זה תכלס התכנסנו בשביל החלק השני של המצימה, של לראות איך אני מעריך את השגיאה גם כשיש את ה-C הזה באמת למרות שזה לא כזה באמת מאתגר. נכון, אבל יש שאלות על מה שעשינו בחלק הראשון? עם הזום, יו? אני חושב שהבינה השמאלית בשורה השנייה בחישוב תמיד כותבים גם את ה... F של F חלקי 1 ועוד F נגזרת ראשונה חלקי 1? כן, אני מסתכל את זה 1 וככה נראה מחוברים ראשונים תמיד בעתיד. עוד שאלה? מה אתה רוצה לעבור כמציא? אני רוצה עכשיו להעריך את השגיאה, כלומר אני צריך לרשום את השגיאה בצורה המשלימה הזאת, כמובן אני אומר את הפלט של השגיאה ולא רק שירותית ואז למצוא עליה חסם כמו שעשינו אתמול, אתמול זה היה יותר קל, למה? אתמול, מה היה החסם של השגיאה? מה רבה? נתנו בקטנה, AK ועוד אחד. עכשיו זה לכאורה הרבה יותר מופחים, או באותיות, נכון? אבל זה רק לכאורה, כבר תראו למה. בואו כעת נעריך את השגיאה.
אצלנו חשוב לשים לב, K זה 3 ו-A זה 0, כיוון שמדובר במקלורן, אני פותח סביב 0. מה ה-X? יפה, איזה X הצבנו כדי לקבל את הערך? X הוא גם 1, אני יודע מה זה X הוא גם 1 וה-X שהצבנו הוא X שווה 1 לכן לפי לגרנז' שלנו קיימת איזושהי נקודה C בין 0 שזה A לבין 1 שזה... בין 0 לבין 1 כך שהשמיעה שלנו, אני שם פשוט ערך מוחלט על שני האגפים זה כאילו הזוועתון הזה fk ועוד 1, c, fk, k ועוד 1 עצרת, x פחות a בחזקת k ועוד 1, אבל תחת כל האותיות שאנחנו מכירים, הוא בפועל נשאר רק עם c, אבל בפועל מה שאני רוצה לחסור עכשיו, זה בשגיאה r3-1, כן, הרי f זה p3 ועוד r3, p3 זה הקירוב ו-r3 יהיה. שארית ואיך פרט יש שגיאה וכאן מדובר על הנגזרת הרביעית של הפונקציה ב-C חלקי 4 עצרת כפול 1 פחות 0 בחזקת 4 תחל 10 ל-1 הזה אפשר יותר, נכון? ולקבל פה אפילו עוד מעבר ומה בפועל שווה השגיאה בנקודה ואחד חלקי 24 כפול הנגזרת הרביעית של הפונקציה בנקודה C אנחנו צריכים לחסום את הביטוי הזה, למצוא לו חסם כשאנחנו יודעים ש-C נמצאת בין 0 ל-1 בין 0 ל-1 זה לא כולל? מה זה? מכיוון שדובר על נקודה בודדת אני מחפש חסם, לא משנה כמו שאני יכול בפועל להציב C שווה 0 או לא אני אקח אותו חסם, יכול להיות בין אם הוא המקסימום ובין אם הוא סיפור כן נגיד שביקשו ממך למצוא את ה-RKX הזה אני יכול לתפוס את העברת הגפים ולעשות הערך של שורש 2 במחשבון פחות הערך שקיבלתי? לא, כמו שאמרנו אתמול שורש 2 במחשבון זה גם קירוב באמצעות האלוהים פשוט הרבה יותר מהיר שהרבה יותר אפקטיבי משלנו ואנחנו כשאנחנו רוצים ללכת את השגיאה אנחנו רוצים לעשות את זה באופן המתמטי כן? לעשות כמובן בקטנה שהיכולת האנושית מספיקה בזמן סביר את מה שהמחשבון עושה לא להגיד המחשבון עושה את הדיבי כל הרעיון, כמו שזה מאוד אתמול אנחנו, אחר מכן, כמו שגם הגענו אתמול יהיה מעניין לחשב את שורש 2 ווולפרם ולראות באמת מהו הפער ומה היחס בינו לבין השגיאה כמו שעשינו אתמול, שאתה עוד דרשנו איזשהו טור עם E ורצינו שהשגיאה לא תעלה על 10 מינוס 5, אני זוכר נכון את המספרים מצאנו את ה-K שעבורו זה קורה ובפועל ראינו שהשגיאה הייתה דווקא יותר קרובה ל-10 מינוס 6 מאשר 10 מינוס 5 ואנחנו רוצים לבצע את ההערכה בעצמנו זה מה שהמחשבון עושה, אמרנו, אנחנו רוצים להתחקות אחרי אופי הפעולה שלו בהקשר הזה כן, ואני גם רוצה להאמין שהרבה פעמים זה גם פונקציות מספיק פשוטות שלא צריך לעשות עכשיו איזה חקירה מטורללת כדי להבין מתי זה מקבל קיצון ולכן שאלה לגיטימית, אני אתן לעשות את המקסימום של זה כן? כתלות כמובן בנקודה C עכשיו אנחנו נשמע את זה בעברית, כן? אז אם כך המטרה היא למצוא את המקסימום סלאש, לא יודע, חסם עליון, שוב בלי להיכנס לשאלה של האם הנקודה C יכולה להיות הקצוות או לא המשפטים שאנחנו מכירים בדרך כלל C בתוך הקטר ערך הביניים, הגרנז' שלושי, רול, C נקודה פנימית גם פה זה בפועל ככה, אבל לא משנה בשאלות הטכניות של יחוס כשכמותה אנחנו מקומות כמותן, סליחה, אנחנו מגיבים עכשיו אבל עדיין אפשר את המקסימום חסם עליון של הביטוי אחת חלקי 24 נגזרת הרביעית ארבע מספר הזה ב-C
כתלות ב-C כמובן, זו המשתות היחידה שנשארה לנו. אנחנו יודעים ש-C נמצאת בין 0 ל-1. טוב, עכשיו קטע פתוח, אבל לא יודע. מה הנגזרת הרביעית? כן, אז נגזורת הנגזרת F4 האחרונים, נגזורת F3 כתלות פעם. המינוס 5 חלקי 2 אכן קופץ החוצה, משאיר אותנו עם מינוס 15 חלקי 16. x ועוד 1 בחזקת מינוס 7 חלקי 2, לכן השארית שלנו שווה ל-1 חלקי 24 כפול הנגזרת הרביעית בנקודה C, שווה ל-1 חלקי 24, מכיוון שמדובר בערך מוחלט אני מרשה לעצמי לוותר על המינוס, כפול 15 חלקי 16 כפול C ועוד 1 וחזקת מינוס 7 חלקי 2. בואו נסדר מעט. אפשר לצמצם את ה-15 קצת עם ה-24 כזה כש-3 מתפנשר שם, ואז זה משאיר אותנו עם 5 למעלה ו-8 כפול 16, זה 128 אם אני לא מוציא. מה אתה? תראו שאני לא מוציא. מה זה? מה הכוונה? אותי הוא המספרים, כן, נכון, זה R3 ו-1. וחוקי חזקות, אני שם אותו למטה, בסדר? שורש, או בלי שורש אפילו, C ועוד 1, וחזקת 7 חלקי 2, שוב, בהנחה שבאמת, הקשבתי נכון את המכנה, 8 כפול 16, כן? עכשיו השאלה היא כזה, מה זה? אני לא יכול למצוא אותה. טוב, כל המשפטים שלנו, המשפטים של קיימת, כל המשפטים האלה מהקורס הקודם, ערך הביניים, רו, לגרנד, חופי, לא מצאנו את C. קודם כל אפשר אם רוצים, אבל השאלה המרכזית היא אם צריך. חוץ מזה, מכיוון שמדובר בקטע פתוח, אני לא מספיק אופטימי כדי לצפות שיהיה קצת. ממש יהיה מקסימום. ולמה פה אני לא צריך, לא רק לא אופטימי, הרי זו פונקציה יחסית פשוטה. ככל ש-C גדול יותר, מה קורה לערך נהיה? קטן יותר, זה במכנה. C גדול, מכנה גדול, קוראים לכל אדם כמון, מכנה גדול שבר קטן, גם להפך. בדיוק, אם אני רוצה לקשור חסם, אבל שוב, משהו הלוך, לא להגיד מה. מיליון יותר גדול. אמרנו, זה לא המטרה, המטרה היא מצפים מכם למצוא את החסם ההדוק ככל הניתן, אז באמת C שווה 0, נותן פה משהו בוודאות גדול יותר מכל C אחר שנציב בקטע. בלי להיכנס לעומק ניסוח המשפט הפורמלי עד הסוף, האם C בקטע הפתוח או רק בסגור, הוא ספוילר בקטע הפתוח, או כל המשפטים האלו, ואפילו את זה לא אמרנו פה, זה גם לא כזה דחוף. זה בוודאות קטן יותר, שאני שוב יודע ש-C נמצא בין 0 ל-1, מי להציב במקום C0? וכך רואה שאת השורה התחתונה שיהיה פה מסודר בשביל אנשי המלבן. השגיאה שלנו R3 ב-1, אנו מעריכים אותה בלא יותר מ-5 חלקי 28. 128, כן. עכשיו, אפשר גם בשביל, זה לא חלק מהפרגיל, אבל לקבל אינדיקציה, אפשר להסתכל על השגיאה האמיתית, מה שיצאנו בין המספר של המחשבון, הוולפרם נותן את שורש 2, וסך הכל השגיאה שלנו בוודאות קטנה או שווה מ-5 חלקי 128, זאת היא הערכה של השגיאה, השגיאה לא תעלה על המספר הזה. אתם רואים בעצם את ההבדל במה שהיה פה למה שהיה אתמול. אתמול לא היה את המשחק עם ה-C. ברגע שאני יודע מה ה-K או ה-T, פשוט מציב אותו. כי החסם, האיבר הבא, היו רק ב-K, כמובן גם ב-X וב-F וב-A. פה נכנסה גם ה-C למשחק, כי תמיד המשפטים האלה, אנחנו לא יודעים מי היא, וגם אין עניין של למצוא אותה. אף על פי שלעיתים זה אפשרי. אני אגיד יותר מזה. את ה-C הפועל למצוא, C המקורות במשפט, באיזו C? מקבל בדיוק את השוויון, אני לא יודע, אני
יכול למצוא מקסימום באופן מדויק. שליטים גם לא יכול לעמוד באופן חסן, כמו שאמרנו בו. אבל כל מיני אין סורך למצוא את עצמי, כמו בכל המשפטים האלו, מה שאני אומר, הצבא במחשבון, בוולפה מורטבר, היא לא מזיקה. קודם כל נחמד לראות את זה. אני אפשר לסכם שנייה על הפער, בין שורש 2, ובין המצטשוב שלנו, הנקודה הבכירה שלו. פה השגיאה יוצאת בגדול, כן, בסדר, היה הכל מקורה, הכל מאסוף הספרות, 0.0233, נכון? כן. א', אני לא מכיר את הטור, אני לא יכול להבטיח דברים, נכון? ב', שני הדברים הראשונים היו שניהם פלוס. מכיוון שהדיון שלי הוא דיון על השמיעה, צריך טיפה להיזהר. אני לא אומר שזה לא נכון, לא אומר את זה בסוף השמיעה. אבל אחרי מהעבר הראשון, זה אפילו יש לי... קודם כל, אני לא מכיר את הטור. זה הסיבה העיקרית. וגם אם מכיר אותו, מכיוון שהוא לא ממש מתחלף, צריך לנסח טיפה יותר בזהירות. ג', אין באמת צורך לעבוד קשה לטעות מתחלף, כי העבודה עצמה המשארית, כמו שאומרים, היא לא מסובכת. לא כזה מאתגר להבין מה החסם שלה וגם חסם הדור. זה היה בכל מקרה צריך להדגים את העבודה עם הנוסחה הזאת, כי רואה אני גם לכל הטורים, כן? זה לא ש... דווקא אם לא מתחלף זה עובד. אז 0 נקודה, זה לא רושם לי, 0 נקודה, שנייה, עזור, אני יכול לקרוא את המספר עצמו, עוד פעם, השארית עצמה אמיתית במרכאות היא בערך 0.0233, השארית עצמה דווקא במינוס, כי זה קצת יותר גדול משמונה שתיים, ומה זה 5.128? 0.4, לא, 0.04, בסדר? כלומר, הערכת השגיאה שלנו גדולה בערך פי 1.5, מעט יותר, מהשגיאה המקורית. זה פחות, אותו פחות גרוע מה שהיה אתמול, אתמול השגיאה של החסם היה 10 מינוס 5, והשגיאה הייתה קצת יותר מ-10 מינוס 6, השגיאה הייתה פי 8. הערכה, סליחה, של השגיאה הייתה פי 8 מהשגיאה האמיתית, או זה אפילו פחות מפי 2, עושים את המספרים. חשוב, מה האמיתית האמיתית? תמיד עם הנחאות, אי אפשר באמת לדעת למה היא שווה. למה כדאי לעשות את זה? לא רק כי זה נחמד להסתכל, אלא כי אם נגיד הערכתי את השגיאה, יצא לי שהשגיאה קטנה מאלפית. קטנה של הדוגמה. מציב את השגיאה במרכאות האמיתית, רואה שהיא מאית. הדוג תהיתי איפשהו, אבל אלפית זה לא יותר ממי. אנחנו תמיד יכולים לפספס כלפי מעלה, או הם מגדילים את השגיאה האמיתית שמתקבלת עבור איזשהו שיא מסוים, בין 0 ל-1, לוקחים מה המצב הכי קיצון, הכי גרוע, המספר שלו, בדיוק יותר גדול מהשגיאה. שוב, תמיד מוצאים חסם מלמעלה. אין מצב שהשגיאה האמיתית תהיה גדולה יותר מהחסם שלה. כן, אני אומר, הנה שאלה כזאת, טכנית שממש, הנה פונקציה, הנה נקודה, וזה, בואו תאריכו את השגיאה, ומקבלים בסופו של יום תשובה מספרית. כדאי, נסתכל שנייה במחשבון, מה אם יוצאת השגיאה האמיתית? הפער בין הערך למרכאות, שוב, קודם למרכאות, בין הערך האמיתי לבין הקירוב, אם המספר שמקבלים פה בערכו המוחלט גדול יותר מהחסם שלנו, איפשהו פה בחישוביישון, טעינו. אם שוב, אולי אתם מכפילים נכון את ה-16 ו-24, רושם במכנה במקום 128, 400. הייתי מקבל חסם קטן יותר מהשגיאה האמיתית, זה לא יכול להיות. אני אומר, כדי לקבל ניקוד על שאלות כאלה צריך לעשות את זה. כדי לוודא שאני אקח את הניקוד, לא מזיק להציב לעצמנו במחשבון, לראות מה השגיאה במרכאות האמיתית ולהשוות אותה, האם באמת קטנה יותר מהחסם שמצאנו. יש שמצאנו חסם שאני לא יודע, לא אומר שמצאנו, שעשינו כל הפעולות נכון כמובן, אבל זה בדיקה, זו אינדיקציה טובה. מה זה? הדרך זה מה ש... כן, נגיד בריאון גזין, תודה שהוא עובד לריאון דבוי בשביל. עובדים מהדרך. מה זה? יש לו כתבון. ספר גורמים נתנו, מישהו חושב שזה יעזור לו, אז... עוד לא יודעים לחוות את הצורה. לא יודע, אתה כרגע אמרת איך זה יעזור. כן, אבל צריך לדעת לעשות את זה. אם מישהו יודע לעשות את זה, אז... אני אבדוק עצמו אם הוא פספס את פלוס או מינוס, כן? זה לא... כן, שנגיד, שמנו לב שאנחנו מתחילים אותנו. זאת אומרת, אם ה-Rx לא מדגדג
אלא רק כל פעם היה יותר ויותר קטן, ורשימה הפונקציה המקורית רק מתחתיו, והשיא יהיה תמיד בסוף, כי בסוף הוא יהיה הכי רחוק. פה ספציפית, הפונקציה שלנו היא באמת מונוטונית, זהו, מונוטונית, הנגזרת שעושה אני מראית, מונוטונית יורדת, נכון? אז אני מקבל את הערך הכי גדול האפשרי דווקא בהתחלה של הקטע. זה היה פה, אז זה היה בהחלט הפוך. אם הפונקציה של זאת לא היה מובן מאליו מה הקיצון שלנו, אנחנו חוקסים אותו. למצוא קיצון אנחנו יודעים, בגדול, כי כשהפונקציה זירות, הדברים סבירים. אם זה היה פונקציה מסוגלית יותר, ומה קרה? שאלות נוספות, ומישהו מהתקן? ומישהו מהזום שאלות? אוקיי. אז תראו, מה החלטנו שנעשה... נעשה היום, מה החלטנו של הצעה היום? מה? אז זהו. יש כאילו כמה דברים שדורשים הוכחה, וכמו שאמרנו, לא מספיק לכולם. או לפחות לא מתנדים לספיק, כי אם נספיק, אז יהיו כדאי. אז עשינו דוגמה סבבה. הבנו אותה נראה לי זה דוגמה? למה אי בחזקת וסינוס שוות לטורים שלהם? למה בכלל אם אפשר לנסח תנאי יפה יותר על מתי פונקציה תהיה שווה לטורים שלה? ולמה המשפט על שארית עצמו נכון? למה שתהיה C שהשארית תהיה כך? זה אלה שלושה דברים שאנחנו צריכים לנסות להסביר מדוע הם נכונים. בואו בואו ניגש למנחה, מה שכן, גם דיברתי עם לפחות דניאל, אחד מתרגלים דיבר איתי, יודעים את זה. נכנס לדניאל? אה, תרגלים. לא חייבים, אתם תרגלים אחרים. עכשיו, אני חייבתי להראות. אני חייבתי להראות. יש הרבה תרגלים אפשר לעשות עם טיילור, על לחשב גבול באמצעות טיילור, ואחרי שוויונים כאלה אחרי באמצעות טיילור. לכן רגיתי לי לשאול אותם, אבל לא דורשים כאילו דיון בפני עצמו, זה איזה שימוש טכני בכלי, אני סומך עליכם, אם וכאשר, צריכו לדעת מה לעשות, מה שצריך לעשות. אז אני אומר ככה, מה שהפתחנו כבר ביום חמישי, עכשיו אפשר לעשות בסוף כל סוף, אז כעת, וגם בנקודה הזאת נגענו אתמול, זה המצב הכחול, אני זוכר נכון, אז כעת, אפשר לגשת להנחה שלנו, שהפונקציה שווה לטור, טור טיילור ולהצבינו מדוע זה קורה. F שווה כפי שאנחנו כבר יודעים PK ועוד RK. אם F גזירה אינסוף פעמים, כלומר שאשכרה אפשר לרשום את הטור שלה, אז זה עוד לא אומר שהיא שווה. אתמול נשאו אתמול, הצחנו בדוגמה כזאת. היא גזירה אינסוף פעמים, אבל מסכנה לא שווה לטור שלה. אם היא גזירה אינסוף פעמים, זה אומר שטור טיילור מוגדר. הטור עצמו הוא הגבול של הפולינום. כתמיד, פולינום הוא בעצם הססך, סכום עד איזשהו קן, והגבול של הססך זה הטור כולו. פה לא חידשתי. אני אשלום את זה. נעצר X פחות L ואיך נזכה בין. לכן, כדי שהפונקציה תהיה שווה לטור, מה שצריך לקרות זה שהגבול של השארית כאשר K שואף ל-0 יהיה 0. בוא נשאול את זה ברולות הזה. טוב, דבר שהזכרנו אתמול, אבל עכשיו אנחנו ניתן עליו את הדעת באופן מסיבי יותר אם בא לכם. אז לא, לכן F שווה לטור טיילור אם ורק אם השארית שואפת לאפס כאשר K שואף לאינסוף. ולכן בעצם זה מה שאנחנו צריכים להראות לכל X. לא? תחת הסימונים של לגרנז' צריך בעצם להראות את הדבר הבא. תחת
לפי משפט לגרנג' פירוש הדבר שהזוועתון הזה עם כל האותיות הוא זה ששואף לאפס. רואים את החיים טובים? השיפוט שלנו ברמה הטכנית היא בשלוש הפונקציות שלנו ביום חמישי, הנדסית, העיר, הסינוס, אם אני יודע עליהן שרישלן שואפת לאפס, סימנתי את מה שהיה חשוב לנו בכל התרגילים שעשינו, ואת העציבות כנראה. צריך להראות שזה שואף לאפס, זה מרשים, יש פה הרבה אותיות. כבר סופי, אבל עדיין הרבה. מי שבפועל נוסע זה K. X ו-A הם חמודים והם קבועים. אמרו לי, ילדים חמודים, אני אומר לי סדרי גודל, ככה נגיד אותם בקורס הקודם. לא חושב שזה נכון פדגוגית, אבל כפרת הבנות. מי מנצח? פונקציה מעריכית או עצרת? עצרת. כלומר, אני עכשיו לי במקום האלה, נגזרת פה אחד. ומה היה שווה הגבול? עוד פעם, משהו שואלת כולם. אני עכשיו במקום כל המונה היה אחד. ומה היה שווה הגבול? אפס. כי העצרת במכנה בניגוד למעריכית שבמונה. ואני עכשיו במקום הנגזרת היה לי שתיים. זה היה משנה משהו? 5 ו-20 מיליון? אם הנגזרת איזשהו תלויה ב-K, זה מן העניין, אז נגזרת סדר K, נכון? אם הנגזרת תלויה ב-K, זה יכול להשפיע על העסק. יש פונקציות שאם אני גוזר אותן, לא יודע, E בחזקת X בריבוע, אז מי שאני אגזור אותה עוד ועוד, יצא החוצה X בחזקת K, אולי זה משנה. אז זה משנה. זה יכול להיות. אבל אם אני יודע שא', הנגזרות לא תלויות ב-K, כמו שקורה בפונקציה E בחזקת, וגם אם כן, אני יכול לחסום אותן יחסית בקלות, כמו שאפשר לעשות בסינוס ובקוסינוס, אז לא מסובך להסביר למה הדברים שואפים לאפס, לא? כמובן שפורמלית, למה מעריכית לעומת עצרת מנצח, אז הסבר הוא די פשוט. בעצרת אני כל פעם הולך מכפיל מספרים גדולים יותר, בעוד שפה אני מכפיל רק ב-X פחות A כל הזמן. באיזשהו שלב, המונה ישאר אותו דבר, והמכנה הולך ועוקף אותו, מכפיל בעוד ועוד ועוד דברים, אז מכפיל אותו עוד ועוד עד לאפס. אז הטענה היא בעצם כזאת, בפונקציה E בחזקת X, כל הנגזרות הן E בחזקת X, ולכן הגבול הוא בעצם הגבול הבא. E בחזקת C, כפול X פחות A בחזקת K ועוד 1, חלקי K ועוד 1 עצרת. שוב, X ו-C ו-A, טוב, גם E, הם כולם קבועים. מי שמשתנה, זה ה-K. ומכיוון ש... טוב, הזכרתי מ-D, אז בואו נפתח את הדיון העשיר יותר, מהמסקנה הסופית. עצרת מנצחת, גבול הזה הוא אפס. פה יש לי קבוע, מאוד מרשים אבל קבוע, לא אותיות אבל קבוע. תלוי את מי. תמיד יש באג שמן יותר, כן? מי מנצח, אין עצרת או אין בחזקת אין? אין בחזקת אין בריבוע. למשל. תמיד יש מישהו גדול יותר, נכון? אבל זה בכלל מה זה. אבל שם ממש בקטנה, זה מספר קבוע, זו עצרת, זו עצרת המחנה וזו מעריכית, אז היא הולכת לאפס. לא משנה מה היה הקבוע. משנה. מספר קבוע, שימו אותו מחוץ לגבול. אם זה שבע, זה לא הופך פעם. אם זה מה? שבע, זה לא הופך פעם. לא, הקבוע זה רק אני בחזקת C. K הוא המשתנה, יש לי K במכנה, הוא עם עצרת, יש לי K במונה, הוא מעריך,
ה-X וה-A וה-E וה-C, בכללי ה-X וה-A וה-C הם קבועים. לא, עד אינסוף, אבל גבול שקשר לאינסוף, שהסכום עד ל-K הוא הסכום האינסופי, הוא הטוב. נעשה עכשיו, הגבול שלה זה הטוב. באותה מידה אפשר לעשות את זה עם סינוס, שהנגזרת שלו היא פעם סינוס ופעם קוסינוס, ובעצם אם כבר פגישה בגרון, אז דברים במשפט הזדמנות, מה בפועל לפי הנוסחה של לגרנז' צריך לקרות כדי שזה יישאף לאפס? צריך שהנגזרות תהיינה חסומות. ברגע שהמונה הוא פונקציה, הוא ביטוי חסום, הדבר הזה, x פחות a בחזקת k ועוד 1, כפול חלקי, סליחה, k ועוד 1 הצרת שוב שואף לאפס, בתור מערכת חלקי הצרת, משהו חסום כפול מה שואף לאפס, אנחנו יודעים שהוא שואף לאפס. באופן כללי, שוב, מה שמי שחשובות לי זה אי שרשמנו בסינוס אפשר לשאול באופן דומה, באופן כללי, אם הנגזרות כולן חסומות, אבל צריך טיפה להיזהר. אם הוא רוצה חסומות, אתה יודע אותו חסם, נכון? לא שנגזרת הראשונה חסומה עם 1, והשנייה עם 2, והשלישית עם 3, זה לא טוב. ופה הן לא חסומות. סדרה של הנגזרות היא חסומה, כולן חסומות על ידי אותו חסם, נקרא לו M, כי ככה עובדים לסמן חסמים, הגבול הוא מהצורה הנגזרת כפול המעריכית חלקי העצרת וזאת הסומה וזאת הפיסה טוב, מי שזז זה K והוא זז לאינסוף כל השאר מלא אותיות שפה חבורים לא משנות, קבועות. הסומה כפול הפיסה, קודם זה הולך לאפס. ושוב, כשהפול הזה, לפי לגרנז' הולך לאפס, או מה ששרית הולך לאפס, זה אומר שהפונקציה שווה לטורות האלו. כן, משפט אומר, כללי, מה זה יש שם פה, בלי ניסוח מדויק שלו, וניסוח מובן שלו, אומר שאם זרות כולן חסומות על ידי איזשהו חסם, אנחנו יכולים לומר שהפונקציה שווה לטורות. אין זה גם מהצד השני של המטבע, אפשר לסגר דוגמאות שבהן זה לא עובד. שוב, קודם כל, דיברנו על פונקציה, אני חושב את זה בקצרה, לא כזה טוי, אבל מה זה כמו לך, שפונקציה המפוצלת היא שטענו, רוב רק אמרנו ולא הדברנו, שהיא לא שווה על הטור שלה, כי מה לעשות, הטור הוא כל הזמן אפס, אם זאת כאילו הפונקציה, ואני גוזר אותה והכל סבבה, באזור של אפס היא חסומה, שוב, היא רציפה גזירה אינסוף פעמים, אבל ההסתכלות על נגזרת באופן כזה או אחר, אם נגיד מסתכל על נגזרת הראשונה, איך גוזרים את המגעיל הזה? מה הנגזרת הפנימית? כן, כולם גיבורים. מה, נגזרת הפנימית? כן. 2 חלקי x בשלישית היא בחזקת מינוס 1 חלקי x בריבוע. לא, גם פונקציה חסומה. אבל החסם שלה לעומת ה-F הוא אחר. אתה יודע, האמת היא שפה מפתה אותי להוריד את המסך שנייה ולהגיד לכם את נראות הנגזרות הראשונות ושכל אחת מהן חסומה, אבל החסם שלהן גדל והולך. בלי להיכנס לגרפים, כן. דווקא באופן כללי, אם הנגזרות שלהם חסומות על ידי הדור חסומות, איך אתה מוכיח שכולם חסומות כאלה? על ידי... אני אומר, בהינתן פונקציה ספציפית, זה לא משימה כזו מאתגרת כמו שזה נשמע. למשל, ב-E זה מאוד פשוט, כולם זה E.
וסינוס, כל הנגזרות זה לא סינוס או קוסינוס, תמיד חוסרים אותה. הדוגמה הקודמת של השורש, כן? הייתי צריך לרשום, צריך להבין כנראה איך נראית הנגזרת באופן כללי כביטוי של K. אבל זה ממש כאילו במילים להגיד למה זה... כאילו... לא, מה זה לי? תמצא איך נראית הנגזרת ה-K ועוד אחד באופן כללי, כתלות ב-K. מה שעשינו ב-E, מה שעשינו בסינוס, מה שראינו ש... עם עוד שתי שורות אפשר לעשות גם בשורש, בדוגמה הקודמת, נכון? זה היה שם, וואלה, כשתיים יוצא החוצה, אז יוצא החוצה. תקבל את הנגזרת הזאת, האם אתה יכול להסביר מדוע איך עשו? אם כן, יופי, אם לא, פחות. זה לא מסתדר. שימו לב, שווה אולי להדגיש, זה לא אם ורק אם, נכון? כלומר, יכול להיות שהנגזרות לא חסומות, זה עדיין, תשוע, FK ועוד אחד ב-C, זז לאינסוף כתלות ב-K, אבל הוא זז לאינסוף מספיק לאט כדי שהביטוי הזה שהיא הפיסה ייקח אותו גם לאפס. בלי להיכנס למספרים ואותיות, אני מאמין שאם תשימו פה לן של לן של לן של K, משהו כזה, משהו מאוד איטי, הוא לא יפריע לזה לשפט. כלומר, זה שהנגזרות לא חסומות, לא אומר שבהכרח הפונקציה לא שווה לפור. זה משהו קצת יותר טריקי, שתהיינה במרכאות לא חסומות מספיק, כדי שה... סגרה, הפיסה, כבר לא תהיה הפיסה כשנכפיל אותה בדבר הזה. זה אמור לשאוף לאינסוף, זה מספיק חזק כדי לנצח את השאיפה הזאת לאפס. אני אומר, הפונקציות fx ונגזרותיה, כל אחת מהן בנפרד היא פונקציה חסומה. עכשיו, x הולך לאינסוף ולמינוס אינסוף, המעריך שואף לאפס, ואז זה שואף לאחד כאילו ופה זה שואף לאחד ו-X שואף לאינסוף זה סך כל אפס וכשמתקרבים לאפס זה גם שואף לאפס בגלל ה-E בחזקה שמצא אבל כשמסתכלים ליד לאפס כן? ציבו אחד או משהו כזה אז פה כשמציבים אחד מקבלים E ב-E-1 וכשמציבים אחד מקבלים פעמיים E ב-E-1 תמשיכו להציב ככה אחד עם איזושהי נקודה באזור הזה בלי להיכנס לעומק לאיך בדיוק נראים הגרפים, ולא רוצה להבטיח כי אתה מכיר אותם בעל פה, אבל זה משהו כזה. הגרפים של הפונקציות, כזה ציר ה-X, הראשונה נראית ככה, זה ב-0 היא 0 ופה היא 1, השנייה נראית משהו כזה, או נגיד נעשה ציר ה-Y, שוב, ציר ה-Y, זה כאילו הפונקציה הראשונה, הפונקציה השנייה תראה משהו שב-1, נגיד פה זה 1, לא יודע, יש לה משהו יותר גבוה, אבל שווה ל-2, בסדר? שהוא ישואפת לאפס, הפונקציה השנייה תראה משהו יותר גבוה, ישואף לאפס, הפונקציה הרביעית יותר גבוה, חלק עם מינוס, חלק עם פלוס, כן, הדיוק תמיד עשה לפועל ולהיות מפרט, ומנגזרות הוא חלק מינוס וחלק פלוס, אבל הרעיון שאם אני מסתכל לסדרת הנגזרות, פעם אני אגיד נקודה אחת, כדוגמה טובה לעניות דעתי, מקבלים משהו שלא חסום, היה גרוע, שמשיפים את קיי לאינסוף, סתם, בעיני רוחנו, זה יותר מגיע ממכפלת ראשון, כי אם אני רוצה לגזור את זה פעם נוספת, זה במכפלה. איי איי, נכון? אבל הדבר הזה, כפול הנגזרת של זה, יש 4 מונים. ועוד 2 קופץ פוצה. ואז הדברים בסביבות הנקודה 1 הולכים ונהיים גדולים יותר. שוב, יש שם ביטויים שמסתרכים והולכים, זה לא כזה פשוט. גם באנימציה, אין לי דרך לעשות בשלוף אנימציה של... 10 נגזרות טובה, אני אראות אותם אחד על גבי השנייה. נכון, זה 2-3, ולראות שהדברים לא חסומים. פונקציה הזו באמת לא מקיימת תנאי המשפט, הגבול לא יוצא שם אפס, כי היא לא שווה פה, הוא מראה בטוח. כן. זה קשר להתנתקות למידה שווה? לא, לא. דיברו פה בתכלס קיצור נקודתית. האם... שני דברים. האם הטור... זה קיצור נקודתית. כי הטור עצמו של הפונקציה הזאת מתכנס, אני אומר תמיד אפס. שאלה היא, האם הטור שווה לפונקציה? האם הטור מתכנס לפונקציה? לא השאלה. השאלה היא כסוג נקודתית, אבל לא האם הוא מתכנס, אלא למה הוא מתכנס. הוא מתכנס לפונקציה, וזה תנאי שמבטיח את זה, אבל לא מכריע. לא אם ורק. את כל הנגזרות של הפונקציה הזאת? עם ספורלבר. אני לא מכיר, אני לא מכיר את זה. זה יכול לצער, אבל לראות את מי. אתה יודע שבאמת, אני חושב שאחד הנקודה הבעייתית הוא היה שטרות שהן לא חסומות שם. צהריים. אבל שוב, זה שהן לא חסומות לא אומר שהוא לא מתכנס אליה.
כל עוד שהם חסומו, לא חסומו דבר, שהפונקט באינסוף מספיק לאט, כמו שאמרנו, כדי שהחתיכה החיצה תיקח אותו לאפס. אז קודם כל שוב, כדוגמה מהצד הזה, אני חושב שגם הנגזרות של שורש, אם אנחנו חושבים על זה, הן לא חסומות, כי מה שיוצא במונה זה כאילו כפול 5, 7, כפול 9, זה כאילו עצרת עברת היסוגי, והמכנה מחלקים רק בשתיים כל הזמן, אז כל פעם זה מספילים מספרים גדלים והולכים, גם הנגזרות של שורש, בסביבת של פורט שיצבו לך, בסביבת כאילו בקטע 0 1, הן לא חסומות, זה לא אומר ששורש לא שווה לטיילור שלו. זאת אומרת שהמשפט לא יכול להבטיח את זה, צריך לרשום מפורשות את השאלית, איך לראות את הנגזרות, ואז לבדוק האם הגבול באמת יוצא, באמת יוצא אפס. עכשיו לא לרשום את הפורשות שנייה, לא לרשום את המשפט עצמו, על הלוח, זה לא אם ורק אם, אם הנגזרות לא חסומות, לא בהכרח אומר שהפונקציה לא שווה לגבי. בגדול, כדי שיהיה שווה לטור, ושוב, למה זה חשוב ברמה הטכנית ב-E והסינוס, כי ההנדסים כבר יודעים מהקורס הקודם של שווה, לא צריכים את זה פה, וה-E והסינוס עושות את זה. היא הנגזרת שלה, לא משנה איזה צי, איזה קי אני מציב, היא כל הזמן היא בחזקת C, ולכל C כמובן משהו קבוע, וסינוס בוודאי זה אחד מינוס אחד הנגזרות בנקודות האלה, או אפס, כמו שאנחנו יודעים, אז בוודאי ובוודאי שזה חסום, לא משנה מה K, זה היה כמו של שורש למשל, ראינו שם שיתות ב-K, והיא כן, לכאורה רוצה לדון לאינסוף, ש-K זז לאינסוף, תזוז, כל עוד שה... סרט מנצחת גם אותה וגם את המערכית בבת אחת, אז הוא בהחלט יכול להיות. שאלות נוספות על הדברים שאמרנו פה בדקות האחרונות? אוקיי, אז סימן שאלה שעדיין נשאר לנו ברמה התיאורטית שיותר רלוונטית פה בהרצאה, אם עשינו, התחלנו במערכת ארוכה של טכניקה, בואו נמליך שנייה, זה למה השארית נראית ככה. למה השארית, לפי באמת לגרנז', אם משהו עם ה-C הזה, וכיוצא בזה, למה הדברים מסתדרים? אז תראו, אני לא יודע אם מספיק, כמו שאתם אומרים, זה משפט שלוקח מעט זמן, לא 10 שעות, אבל נראה לי חצי שיעור, זאת אומרת 45 דקות, משהו שאין לנו את הרגע, כותב באזור ה-25 דקות, עם העיכוב של ההתחלה, אבל אני ארשום כמה שנספיק, רוב הדברים כבר יהיו מונחים פה. זו חכה, משפט לגרנד. למה השארית? נראה ככה. אז הרעיון של ההוכחה הוא להשתמש במה שנקרא משפט הערך הממוצע של קושי. מהקורס הקודם, ראיתם אותו? בהתחלה של הגרן? בהתחלה ראיתם אותו, רציתם לנו משהו חמוד, ואז הרחבתם אותו, ואז עוד יותר הרחבתם אותו. ראית הרבה יותר שאתה... אתה עושה לי, לא הייתי שם. בטח שכן. אני? ברור, רק בזכותך עברתי את זה בכלל. ואיפה אתה? היית במודל, הרוח הייתה שם. מה אומר משפט הערך הממוצע של קושי? אני שואל עכשיו בשביל להוכיח את המשפט. אנו זקוקים לערך הממוצע של קושי, מה הוא אומר? הוא אומר, אני לא רוצה את האות F כי תפוסה לי, בוא ניקח לי H ו-G או משהו כזה, תהיה גם G ו-H פונקציות רציפות בקטע הסגור A, B וגזירות בקטע הפתוח AB כך שהנגזרת של אחת מהן לא מתאפסת אף פעם, אף ואף נקודה בקטע אז אפשר לתאר את מנת הנגזרות כמנת השיפועים, משהו שהיה תותח לסמטמטי אם G-tag זה לא 0
כל T בקטע, מתחבר אמיתי, אז קיימת איזושהי נקודה C בין A ל-B, כך ש H tag C ו-G tag C זה HB פחות HA, KGB פחות GA, ואחלה משפט, זה אותו אפשר לבחור קלופיטל, זה מפה חשוב ברמה הטכנית בקורס הקודם, אנשי עכשיו גבולות באופן מספיע רצון, ושוב, בעצמו הופיע לו בקורס הקודם, למה מותר לחלק ב-G tag C, כי נתון שהיא לא אפס, למה מותר לחלק ב-GB פחות GA, תראו זה קצת, למה GB פחות GA זה לא אפס? המטרה בעצם כאילו, מה הקושי בהוכחת לגרנד? זה להבין מי הן הפונקציות H ו-G, כן? אז כאילו, ברגע שרושמים מי הן הפונקציות H ו-G, להסביר למה הן מקיימות את התנאים זה לא כזה סיפור, לא כזה סיפור, ואז צריך להציב כאילו את כל הערכים האלה, מה הנגזרת שלה, השאלה, לראות שהשוויון הזה אחרי שמסדרים אותו נותן את השארית, לא? השאלה היא מי הפונקציות H ו-G שאנחנו בוחרים. שימו לב, אולי שווה להדגיש את זה, לא? מה נתון לנו עכשיו? עכשיו את זה פה. אז הרעיון הוא להבין מי הן או מה הן G ו-H שאם נציב בהן נוסחת המשפט ואם נפעיל עליהן F קושי נקבל את מה שאנחנו רוצים שמצד אחד יש את השגיאה יעני ומצד שני יש את הזוועתון הזה עם ה-F וכן הלאה. מה שחשוב לזכור בערך מוחלט, לא צריך מוחלט, תראי. שאלה רק על שארית. חשוב לזכור שיש כאן הרבה אותיות. אבל רובן ככולן נתונות לנו. כמובן שהפונקציה F זה הנקודה A, אבל גם ה-K וה-X. כלומר, הערכת השגיאה אומרת, תקשיב, אם ה-X הוא ככה ואם ה-K הוא ככה, אז קיימת נקודה C בין A לבין X, כך שהם לא לא לא. צריך לזכור, אלו הנקודות שלנו, F, A, K ו-X, כולן או כולן נתונות לנו. R כ-X מספר קבוע. שארית, שפה הוא ככה ו-X הוא ככה. שאלה היא, אילו פונקציות אנחנו רוצים להגדיר? אני לא יכול להשתמש באות X בתור המשתנה, מכיוון שהאות X פה תפוסה פה, וזו נקודה נתונה. אנחנו יודעים לפי משפט לגרנד שאנחנו רוצים את הנקודה C בין A לבין X. כלומר, A שתישאר A לבדוק, במקום B, עכשיו נצטרך לקחת X. והשאלה היא שוב, איך מגדירים את הפונקציות H ו-G? אפשר להיות בגרש, ראיתי עוד זה פעם ראשונה בשביל שבסופו של תהליך, אחרי שאומרים את המסקנה מ-H-M ומסדרים, תפילים את שני הגבים במכנה וכן הלאה מגיעים למה שרשום שם בלוח הימני, למשפט של הגרנד עצמו אז אנחנו מסתכלים בעצם בקטע בין A לבין X בסדר? כלומר, B שלנו בעצם X פה זה די ברור כי אנחנו רוצים במשפט את C להיות בין A ל-X ומה שאנחנו רוצים, C נמצאת בין A ל-X בניסוח של קושי, C בין A ל-B ש-B יהיה X אז אם כן בואו נתבונן בקטע בין A לבין X השאלה היא מי הן הפונקציות ובפונקציות הבאות
אחת אני קודם לומר, אני לא יכול להשתמש באות X בשביל המשתנה שלהם, גם פה מלכתחילה לקחתי T, מכיוון שה-X תפוסה לי, זה הקצה הימני של הקטע, זה נקודה נתונה, כמו A וכמו A, כמו K. בגדול, אני לא מגיבור וסופר, אתם נזכר בסיכום, משנה אחרי שנתיים, הפונקציה H זאת השארית, אבל כשאני מציג בה את הנקודה הזאת T, ולא את הנקודה X הנתונה, והפונקציה G זה X פחות T בחזקת K ועוד אחד. שוב, יש פה הרבה אותיות, אבל תזכרו ש-K ו-A ו-X זה כן הלאה, הן כולם קבועות ומקבועות, תהיות שנתונות לי. לכן שם יצא חוד אחרת, כן, אני מאמין שפגעתי. ואנחנו רוצים להוכיח שוב שה-RKX שווה למה שתיארנו שם. המטרה היא בפועל לרשום את המסקנה של משפט קוצ'י על מה שרשום, על ה-H ועל ה-T. נהיה להסביר מדוע איך לקיסן, הדברים האלו הם כולם גזירים. אז קודם כל, G שלנו היא גזירה, אז ראשית, G גזירה, בקטע בין A ל-X הפתוח, ורציפה בקטע בין A ל-X הסגור, שוב, תחשבו שה-X קבוע, איזשהו מתחנה כאילו, כן? פעמים פחות X בחזקת 3. הוא עושה רציפה תמיד. מה הנגזרת שלנו? שימו לב, XK מספרים קבועים, אני גוזר לפי T. אם אני גוזר לפי T, חבר אמיתי, חוץ מה-K ועוד אחד שקופץ החוצה ומשאיר K, יש לי גם מינוס, נגזרת פנימית. ושוב, הכל אומר שזה מבלבל, ה-K וה-X כולם קבועים, רק ה-T משתנה. מתי הנגזרת הזו מתאפסת? באיזה ערך של T? מתי זה יהיה שווה 0? איזה T אני אציל? T שווה X. T שווה X, והאם זה יכול להיות בקטע הפתוח? I know, X לא נמצא בקטע הפתוח, G מתאפסת, G-tag, רק כאשר T שווה X, וזה אכן לא בקטע הפתוח בין A ל-X. איבדתי אותך, כאילו, מה אני חושב? תקחים את המשפט שקיים חסם כאילו לנגזר. לא. לא נשמע לגרנג', מה שהרשום פה צריך לעשות את זה עכשיו, ההוכחה של משפט לגרנג', זה מה שאמר לגרנג', נכון? אני רוצה אתמול, אני מסתכל על זה היום. אמרתי, איך אני מוכיח את לגרנג', אני חושב את הקושי. אבל הקושי הוא סטודנט כפרצה. השאלה היא, מהן הפונקציות G ו-H, שאם אני ארשום את השוויון של הקושי עבורה, אני אקבל את זה. לא תשמעו, מה שאני רוצה, השאלה אם תיתן לי את זה, זה השאלה. רק כמו שאמרתי לי קודם. צריך להיות, לכן זה קרה משפט לגרנג', ולא משפט סטודנט שנה א' או משהו כזה. לגרנג' ידע לבחור את הפונקציות, והפונקציות הן אלו. שוב, שימו לב לאותיות. צריך את המשתנה באחר, קראתי לו T, כי ה-K וה-A וה-F וה-X, כולם, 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 קבועים לנו. עכשיו. לגרנג' אמר שאין לו פונקציות, ה-H ו-G. קודם כל בואו נוודא שאפשר להשתמש שלהם משפט קושי. אז G, פולינום, שוב, ה-T זה המשתנה, היא רציפה, היא גזירה, ואכן היא מתאפסת רק כאשר T שווה X, מה שלא קורה בנקודה שלנו. והקטע שלנו, X לא נמצא פה בקצה. אז G סבבה. מה לגבי H? H זה השארית. זה הפער בין הערך האמיתי, X, F של X, סליחה, לבין מה קורה כשהצבנו בו T. אז כמו כן,
ה' שלנו, כאילו ה-F של X, פחות הפולינומים העתיקים, פחות הסכום, N רץ מ-0 עד K, של FNT, של K, N הסרט, X פחות T בחזקת N. זה לא ברור ממה שסימנתי בלוח מימין, אז זה מה שהתכוונתי. צריך לקחת את F ולחסר עליו בפולינום, אבל כשהמציפיקי, כלומר זה שלי. מה שווה נגזרת של H? שימו לב, אני גוזר לפי T. זה לא יעיל, אבל אפשר להתגבר על זה. אם עושים את זה מפורשות, יש כאן F של X פחות. עודים מהאיברים בטור הזה. קודם כל, זה הנגזרת האפס, זה פשוט F של T, ואחריה יש את הנגזרת ב-T כפול X פחות T. אני יורד שורה מישהו מקום וכבוד רושם, אם חי מישהו כזה, נשאר שורה אחת זה אביב. הנגזרת השנייה ב-T חלקי 2 כפול X פחות T בריבוע, ועוד הנגזרת השלישית ב-T חלקי 3 X פחות T בשלישית וכן הלאה. זה מגיע לאנשהו, מגיע לנגזרת ה-K בסוף, כן? אולי לא יתעצל עד כדי כך. אני ארשום גם במחובר האחרון, הנגזרת ה-K לפי T. מה זה חלקי 3? 3 הצלב, חלקי K הצלב כפול X פחות T בחזקת K. כל הזוועתון המורשים הזה, זו הפונקציה H במרכאות כפולות מפופלות במפורש, ושוב, זו פונקציה של T. ה-X נקודה קבועה, כמו בתרגיל הקודם, 1. מי שלא עוזר לו עכשיו זה ככה, במקום כל ה-X תרשמו 1, במקום A תרשמו 0. פונקציות שלנו h ו-g תלויות במשתנה t. כל שאר האותיות מרשימות שיכולות להלוות על t גם הן, אבל הם מספרים כמו t. לא, אם אתה רוצה אחד, שימו במקום x אחד בראש כמו שאר הדוגמא הבאים. עכשיו, h גזירה בסדר, h היא איזשהו ביטוי של f, ו-f גזירה אינסוף פעם. יש פה גם פולינומים, f גזירה אינסוף פעם, כל שני. אז אפשר להשתמש במשפט של קושי. G גזירה בסדר, זה ברור, אני אקח שם מטפסת. H גזירה גם ברור, קיימת C כך ש... מה הבעיה? הבעיה היא להבין מה קורה פה במונה. אלה ב-G חמודיזית, אני שם בה את C ואת B ואת A, שאצלנו B זה X, זה יחסית סבבה. לשים את הדברים האלו ב-H, זה לא מגעיל. זה כאילו מה שנשאר במשפט. הקושי המחשבתי זה לחשוב על הפונקציות, למה הם יתאים? עכשיו את הקושי הטכני, של אשכרה לרשום את המסקנה של משפט קושי שאדם רשומה משמאל למטה על הפונקציות האלו, שוב, בדגש של H, היא עושה את הבעיות. H, שאני ארשום את זה בסירה, ברציפה, כמה שצריך. ולכן אפשר להשתמש בקושי. להגיד כן, קיימת C כך ש... הבעיה היא זה שאפשר לעשות משהו, לא משנה לעשות אותו, כן? אבל פה זה זו ההוכחה, להשתמש על זה ב-A קצת מסריח, כן, הבעיה היא... להציב את, את הערכים ב-H ולגזור את H, וכן ה... טוב, זאת גם המסקנה של המשפט. את הערכים ב-H. אז תזכרו שבמקום A ו-B יש לנו A ו-X. אז H של A אם במקום T אני מכניס פה A, אני מקבל ממש את השארית מקורית. F בנקודה X פחות הפולינום בנקודה X.
A של A זו דוגמה של שארית לפי X. זה FX פחות הפולינום N רץ מ-0, אוקיי? FN בנקודה A במקום T, כן, מצרת, כפול X פחות A במקום T בחזקת N, זה ממש ההגדרה של השארית, שוב, ש-X היא קבועה. הערך בנקודה פחות הערך של הפולינום בנקודה, סבבה? A של A זו פשוט השארית. A של X, יותר מזה. אם במקום T חבר אמיתי, אני שם פה X'ים, בכל אורך הדרך. כמה זה X פחות X? כמה זה X פחות X? כמה זה X פחות X? מה נשאר לי פה? FX פחות מה? כמה זה? אפס. אם אני מסתכל על A של X, אני מקבל פה בסך הכל 0 אחד גדול. טוב, אתה רוצה לראות את הפורשות? זמננו יחסית קצר, יחס זמן שראוי להשקיע בכלל כזה, כמו שכבר אמרתי. אז A עצמה, דווקא הסימונים סבבה. בקצה השמאלי של הקטע A, מקבלים את השארית, או רוצים לקבל אותה, כן, היא צריכה להופיע איפשהו, בחישובים הרגע שלנו, בקצה הימני היא מתאפסת. מה לגבי הפונקציה G? אנחנו סטרייט G, בואו מי? גם בה אני יכול להציב G, להציב בה את הנקודה A, לא סתם משהו X פחות A בחזקת K ועוד אחד, זה לא באמת סתם משהו. אנחנו רוצים שהוא יופיע כאן ולהציב ב-G את X גם נותן לי 0 כמו שאני לא משקר לא, של X ככה נראה בו לינוק שעוצבים בו X נכון, ה-A הוא כבוד גם X כבוד שם H של A זה לא כשמתקבים בו A? נכון, אבל מי המשתנה של H? T קום T יצאתי לו עם ה-X ככה נראה הפולינום שלנו וב-G אני יכול להציג גם את G-Tag, נכון? מה זה G-Tag ב-C? זה סתם משהו עם C כן, G-Tag ב-C זה מינוס K ועוד 1 X פחות C בחזקת K זה פחות דומה למה שיש פה אני מקווה שהוא יהיה לכם אבל מבין שיש את הדברים שאני בקושי H ב-A, H ב-X, G ב-A, G ב-X, G תג C ו-H תג C כל חמשת הראשונים רשמנו נשארנו לרשום מה זה H תג ב-C ואז להכניס את זה למכנה מכנה ולקוות שעם קצת רצון ועם קצת יכולת זה יתכנס לפה עכשיו אתה קצת לאבא והארגזים מה לעשות בדרך? תודה מאוחר, נעבור לתנ"ך ומנשים מה זה H tag C? אז נותרנו עם H tag C פעם הגעילה, ממנה חששנו אז מה היא H tag? שימו לב זה דווקא נחמד כאילו, מה זה נחמד? יותר ממה שהם יכולים לצפות כשאני גוזר את הדברים האלו מוריי ורבותיי אני גוזר אותם לפי T X מאוד מטעה הוא מספר קבוע כשאנחנו גוזרים לפי T מה קורה ל-FX? נעלם ועכשיו יש לי פה הרבה מחוברים שאתה בחבורים כולם תלויים ב-T כשאני גוזר את זה לפי T אין לי יותר מדי מה לרשום חוץ מ-F'T הכל במינוס, כן. הכל במינוס, נכון? יש פה מינוסים בחוץ. כשאני גוזר את המחובר השני לפי T, מה קורה? נפתח סוגריים שזה יהיה במינוס בחוץ, לא מדבר יותר מדי. אז יש לי F tag T. ואני גוזר עכשיו את המחובר השני, שוב חברים לפי T. אז קודם כל, זה רגע של מכפלה, השם ירחם, נכון? שימו לב מה הם המוכפלים יש לי F פעמיים T שנייה, עכשיו בצורה נפרדת ועוד יש לי F פעמיים T
כפול x פחות t, לא בעוד החיים טובים, ו-f תג t כפול הנגזרת של זה, מה הנגזרת של זה? מינוס 1, אז פחות f תג t, מה זה וזה עושים? מה הנגזרת של המחובר הזה? גם הנגזרת של מכפלה. וואי, איך אתה יודע? וואי. כן, אה? חגיגה לא נגדה. אין? יפה, תמיד יש... צריך בר. בונוסים. שני המחוברים האלו הם הנגזרת של המחובר הזה, שוב, נגזרת של מכפלה. מה עושים האף דגיים והאף דגיים שמתחתיו? שוב פעם. מקזזים אחד את השני, טלסקופי, יצאו לו לקלל, כן. מה קורה פה? אם אני קוזר את המחובר הזה, כי הדרך, נו? אז נגזרת רביעית, חלקי שלוש עצרת, כפול x פחות t בשלישית, פחות. נגזרת שלישית, השלוש כפול, שתוצא חוצה כפול שלוש עצרת, נשאיר אותי עם שתיים, ויש לי כאן x פחות t בריבוע, ושוב פעם, זה וזה, אוכלים אחד את השני. מי בפועל נשאר בסוף? נשאר באחרון. אין ראשון, גם הראשון הולך. איך אתה יכול להשתתף? באמת, היא האחרון האחרון, מי פה יפה? הנגזרת של זה. והנגזרת של זה היא FK ועוד אחד, חלקי T, של T חלקי K יצרת כפול x פחות t בחזקת k פחות איזשהו משהו כבר מתבטל טלסקופי ונשארים עם הנגזרת של h המאוד מרשימה הזאת יש פה מינוס אל תשכחו לי את הצבריים זה הדבר הזה מינוס k ועוד 1 ב-t חלקי k יצרת x פחות t בחזקת k. אני מציב את זה במקום האות t, רושם שם את האות c, מקבל את h'c, ואז יש לי את כל ששת המחוברים, כל ששת הכוכבים של משפט קושי. h'c זה הזוועתון הזה, אבל הרבה יותר נחמד ממה שהיינו עלולים לקוות לו, הוא הולך את פה סכום. אחרי שהוא הסכום הזה, לגרנג' הביא פה עבודה יפה, סכום טלסקופי ונשארים רק עם החמוד הזה יש לנו את כולם מה אומר קושי? נזכיר לכם שוב את הניסוח שלו h tag c חלקי g tag c שווה ag פחות aj שוב אצלנו הקצה הימני של הקטע הוא h ולא x ולא b gx פחות DA אם אציב את כל מה שיצא לנו פה כלומר H tag C זה זה ו-G tag C זה זה ו-AGX ו-GX הם מכסים ו-AJ ו-GA זה אלה נקבל איזשהו שוויון אני אכפיל פה, אני אחלק פה אני אקבל את השוויון שרצים אני אקבל את השוויון עם RKX מצד אחד שוב תופיע גם חלק מהמחוברים ואת כל הזוועתורים ה-FC וזה, מצד שני. שוב, כולנו כבר נראה לי טעם, נכון? גם כמה כוח יש? הדפקנו בקצב יותר מגיעים מה שתכננתי. הצבא, בוא נעשה את זה בכלל, הצבא של H-Tag ו-G-Tag וכן הלאה, בתור מים שווים, ואז רק, לא יודע, מכן משותף, איזה כפל במכן לא משהו, ייתן לכם בדיוק את מה שאנחנו רוצים, ייתן לכם בדיוק את RKX שווה למה שהיה שם עם ה-FK ועוד אחד ב-C וכן הלאה. טוב, חבל על הכל מה שהפסדנו בו, עליי מיטוי. איפה מיטוי להזמור שאלות, אנחנו רוצים לסוגר את הזום? אוקיי, עכשיו אנחנו נתנו לי בורים, עוד משהו מה נתנגד שם.